9.27, הודעה של הליכודניקים החדשים, מעוררת הרבה מאוד גם עניין וגם זעם. תחליטו אתם, אתם בגין או סמוטריץ', כך מפרסמים הליכודניקים החדשים. הקף של הדיניים מורמת עכשיו על בית המשפט העליון, הם כותבים בעקבות הכוונה לחוקק את פסקת ההתגברות. הניסיון למוטט את בגץ כדי לזכות ברווח פוליטי קצר טווח, הוא איום אמיתי על החופש, על החירות. עכשיו תחליטו, אתם בגין או סמוטריץ', אתם ז'בוטינסקי או ארז תדמור, אתם חירות או אם תרצו. ניר הירשמן, הליכודניקים החדשים, שלום. שלום, בוקר טוב. וארז תדמור, שלום, בוקר טוב. מה העניינים? בסדר, ברוך השם. אתה רוצה להגיד לו משהו על ההשוואה, ארז? או על שרבוב שמך לפני שנתחיל, או שאתה אומר לכבוד הוא לי? יאללה, זה התחיל, אבל באמת קטונתי. אוקיי, הירשמן, מה קורה? כל בסדר, תשמע, אנחנו ראשית, אתה יודע, ארז גם כתב עכשיו ספר, ובספר הוא מסביר את המשנה שלו על איך הוא חושב שצריך לפרק את בגץ, ואני, במקום להתעלות בארז, אני הייתי רוצה להתעלות במישהו אחר, שאמר, האם זה דמוקרטי שחמישה או שבעה אנשים שלא נבחרו על ידי העם, יוכלו לבטל על ידי פסק דין החלטה שנתקבלה בצורת חוק. ואז הוא אומר, זה שאלה מדיחה דעת, כי האם זו דמוקרטיה שחמישה או שבעה אנשים הקרואים שרים יוכלו לשלול מהעם את זכויותיו ויניעו את הרוב שלהם לקבל חוק על פיו יכול חייל או שוטר לאסור ולכלוא כל אדם. על כן חייב העם לקבוע את זכויותיו גם מול בית הנבחרים. את זאת ניתן להשיג רק בדרך של קביעת החירויות האזרחיות בחוק יסוד ומתן טוב, עזוב, עזוב את הטקסט הכתוב. לבטל את תוקפו של חוק יש, הנוגד יש, חוק יש, יסוד. יש תחושה... עכשיו, את זה לא אני אומר, שרון, רגע, רק שנייה. רגע, ניר, ניר, אתה מקריב איזה... את זה לא אני אומר. ברדיו זה משעמם. אני... את זה בגין אומר. בגין אומר, עליונות המשפט זה מתן היכולת לחבר שופטים לבטל תוקפו של חוק שסותר חוק יסוד. עכשיו, אם זה ארז לא מסכים, וזה בסדר גמור, ואני מעריך את ארז ואין שום בעיה, הוא יכול להמשיך בדרכו, אין שום בעיה, הכל בסדר. את זה גם הבית היהודי לא מסכים, סמוטריץ' לא מסכים. אנחנו, כשאנחנו שואלים, האם אתם רוצים להיות בגין, או האם אתם רוצים להיות סמוטריץ', בדיוק לזה אנחנו מתכוונים. כי זה מה שבגין אומר. בגין אומר, הדרך היחידה לשמור על החירויות שלכם, על הזכויות שלכם, על זה שלא יוכלו להיכנס אליכם הביתה, לעשות לכם חיפוש, לכלוא אתכם וכן הלאה, הדרך היחידה זה עליונות המשפט, וזה מתן של האפשרות של שופטים לבטל חוק. ככה זה בדיוק מה שהוא טוב, אומר. טוב, שים נקודה רגע, נשמע תגובה של ארז לדברים האלה שנאמרו כאן. ארז, מה אתה אומר לו בתגובה? הוא מציב כאן, אתה יודע, הוא לוקח את בגין ושם אותו כאן בפרונט, ואני חייב להגיד לך שהרבה מאוד אנשי חירות ליכוד הקשיבו ומקשיבים עד היום לדברים שאמר בגין. יש משהו בדבריו? זה סיטוט מדויק של מנחם בגין. אני חושב שמנחם בגין היה נתקל בעוצמה המופרזת, שלא לומר הרודנות השיפוטית שהתפתחה פה בשניים וחצי העשורים האחרונים, הוא היה חרד מאוד ונרתב ומן הסתם מתאים את עמדותיו. עמדותיו של מנחם בגין בנושא הזה, אגב, היו שונות מאוד מעמדותיו של ז'בוטינסקי בספר הזה. אני אחסוך מכם את הציטוטים הארוכים, אני רק אגיד בגדול שיש לז'בוטינסקי כמה ציטוטים שעוסקים בדיוק בסוגיות הללו, ובנושא הזה אין ספק שבגין לא היה ממשיכו של ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי היה אדם בעל רקע במחשבה מדינית וליברלית והבנה בעקרונות ממשל ומשטר. אתה יודע, הוא גדל החל משנות צעירותו, ממש מגיל 18-19, רמה קורה באיטליה, אחד המקומות שבהם הדמוקרטיה הליברלית הכי הרבה התפתחה ביום המאה ה-19, היה ליברל קלאסי. בקיצור, מה שאתה אומר לניר, בית המשפט העליון, בתקופת בגין זה לא בית המשפט העליון של ימינו, שם לא הייתה פסילה. רגע, אני חדד פה נקודה, רגע, ניר, שנייה אחת, זה קריטי. מנחם בגין כתב את הדברים הללו, הרגע התקופה שבה אנשי חירות נרדפו על ידי מפאי, על ידי ממשלת מפאי, ואכן שופטי בית המשפט העליון באותה תקופה, לא אגיד שהם היו ליברליים, הם היו פחות דורסניים ופחות כוחניים ויותר הקפידו על זכויותיהם של אנשי אופוזיציה שנרדפו על ידי המשטר. אבל אי אפשר לתלות ולבסס את יסודות המשטר שלך ושיטת המשטר שלך על נסיבות מקריות. ואם בעבר הסכנה הייתה כוח מופרז בידי הממשלה, ואכן תמיד יש את הסכנה הזו, ולכן יש לבית המשפט העליון ולמערכת המשפט תפקיד חשוב מאוד במערכת האיזונים והבלמים, מה שקורה פה בשניים וחצי האחרונים, שיש עוצמה מופרזת וכוח מופרז והתנהלות אנטי-דמוקרטית ואנטי-ליברלית מצד מערכת המשפט, ולצערי אין עליה איזונים ובלמים. עכשיו, מה שניר לא יכול לתת עליו תשובה, ומה שאהרון ברק לא יכול לתת עליו תשובה, ומה שלא ימצאו שום תשובה בכתביו של מנחם בגין, איפה האיזונים והבלמים על מערכת המשפט בישראל במבנה הנוכחי? אהרון ברק מעולם לא אמר, אוקיי, נכון, בית המשפט אינו צריך להבטיח שהממשלה והכנסת לא ישתמשו בכוחן לרעה, אבל מה המנגנונים שלנו להבטיח
שהיועץ המשפטי לממשלה ובית המשפט העליון לא השתמשו בכוח שלהם לרעה, כמו שהם כבר עושים 2.5 עשורים, כן. ולזה לאף אחד מהם תשובה עניינית, לא ציטוטים, תשובה עניינית. שרון, אם אני יכול להגיב? כן, אני שותה כדי שתגיב. הרי בסופו של עניין, 99.9% מהפעמים שמבקשים מבית המשפט העליון ושבתוך הבג"ץ להתערב בחקיקה, הבג"ץ מגלגל את העותרים מכל המדרגות. אנחנו מדברים על זה שהניסיון לחוקק, לא את פסגת ההתגברות אפילו, את המודל, מה שנקרא המודל הבריטי, זה ניסיון לשלול לחלוטין את היכולת של חבר שופטים לבטל חוק. עכשיו, אמר את זה ארז, זה באמת, אנחנו חרוצניקים. זה באמת הפחד שלנו, כי החשש שלנו זה היכולת. יש על זה מחלוקת אם אתם חרוצניקים או שאתם איזשהו גייס חמישי בתוך הליכוד, אתה יודע, לא נפתור את זה כאן. את העניין הזה, אתה יכול... קשה להשתחרר מזה, כשרואים את הטקסטים. בוא נדבר על דברים ענייניים, בוא נדבר על דברים ענייניים. אוקיי, אבל בקצרה כי נגמר לנו הזמן. ורודנו מהשולחן כבר ממזמן. אוקיי. היום כשאנחנו מסתכלים על החשש שלנו מפני הריצות של הרוב, זה משהו שרק בית המשפט יכול לעצור. וכשמדברים, אומרים, המודל הבריטי, מה זה אומר המודל הבריטי? שאם מחר יחליטו שאפשר לבוא ולחפש אצלך בבית, או להאזין לך, כמו שהיה בתקופות האפלות של מפאי, בית המשפט לא יוכל להתערב. יגידו, כן, אין מה לעשות, בא חייל או שוטר, קלה אותו, אבל כן, היה חוק, והחוק אמר שהוא טוב. יכול לכלוא אותו. בקיצור, אתה לא חושב שבית המשפט העליון שבר את כל הכלים, התערב כמעט בכל החלטה של הממשלה, לא מאפשר כאן משילות, גם בעניין המסתננים, גם בעניינים ביטחוניים, לא הגיעו מים עד נפש בעיניך. אני חושב שדמוקרטיה היא איזונים ובלמים. זה מה שזה דמוקרטיה. ואם אנחנו שוללים את הכוח של בית המשפט העליון, ואומרים לו, מחר בבוקר יגידו שמזרחים לא יכולים לעלות לאוטובוס, אז בית המשפט העליון צריך לבוא ולהגיד, זה לא בסדר. טוב. הכנסת תדברי על זה עוד פעם. ארז, משפט אחרון שלך ב-17 שניות בערך? ממש בקצרה, אין מדינה, אף מדינה דמוקרטית במערב שיש למערכת המשפט של העוצמה כל כך מופרדת פה במדינת ישראל. יש מודלים שונים של בניית איזונים ובלמים. פה אין איזונים ובלמים על מערכת המשפט, ויש לה, אני חושב שכל בר דעת מבין שיש לה עוצמה מופרדת, היא הפכה לסמכות העליונה בכל סוגיה שהיא. אגב, מה שניר אמר, הנתונים אינם נכונים, ובית עיקר ההשפעה, קודם כל, יותר מאשר פסילת חוקים. בואו תגיד מה אמרתי, לא נכון. הנחיות היו 99.9% מהמקרים, זה אחד לא נכון. נכון, בהחלט, נדחים על הסף ונזרקים כל המדרגות. עיקר ההשפעה, אבל צריך להבין פה של מערכת המשפט כאן, היא העובדה שהיועצים המשפטיים לממשלה והיועץ המשפטי לממשלה המרכזי, מנדלבליט וקודמיו, למעשה בולמים... לא, זה דיון אחר. מדיניות בטענה שזה לא בגיץ. לא ביחד. לא לעבור בגיץ. כלומר, יש לנו פה שיטה, שכל השיטה הזו אין לה שום איזונים ובלמים, וצריך להתמודד איתה, וההצעה הזו, אנחנו עושים רק חלק מהמהלכים שצריכים לעשות. טוב, עכשיו... רק אם אפשר עוד משפט אחד. אין, נגמר הזמן, ניר. אוקיי, תודה רבה. באמת נגמר הזמן. תודה רבה. פעם אחרת, בשמחה.